וקיבל היהודים יום ט"ו. התחלנו אתמול את הפסקה השנייה במאמר, שמסבירה מה חידש מתן תורה לגבי עבודתו של אברהם אבינו. ואדמור זקן מסביר שהחידוש הוא ההנגשה של עבודתו של אברהם אבינו, העבודה ברצו ושוב, לכל יהודי פשוט באמצעות המצוות. כעת הוא מסביר איך זה קורה. כי המצוות הן כלים לאור אינסוף ברוך הוא המלובש בהם, או כמו שכתוב, וירד השם על הר סיני. אדמור הזקן מבין את הפסוק שאומר שהשם ירד על הר סיני, שהוא בעצם מוריד את עצמו קצת לתמיד באמצעות התורה שנתן. כמו שרבי יוחנן אומר במסכת שבת בגמרא, אנוכי, כן, אנוכי השם אלוקיך, נוטריקון, אנא נפשי כתביתי אבית. אני את עצמי כתבתי ונתתי. והמצוות הם הכלים שבהם אור אינסוף הזה מתגלה. עכשיו, איך? אומר אדמור הזקן, כי רמח פיקודים הם רמח איברים דמלכה. יש פה משל שמקורו בתיקוני הזוהר, שאומר רמח פיקודין, אינון רמח איברים דמלכה, המצוות הן האיברים של השם. בדימוי הזה, השם והתורה הם כמו נשמה בגוף, וכל מצווה היא איבר אחד מתוך הגוף הזה. מדוע המצווה היא כמו איבר? את זה מסביר אדמור הזקן, ואומר, כמו איבר שהוא כלי, שבו מלובש החיות מן המוח, כך המצוות הם כלים ואיברים לחיות הנמשך מן החוכמה, דאורייתא מחוכמה נפקת, שבה מלובש אור אינסוף ברוך הוא ממש. כלומר, בגוף זה עובד כך שהמוח הוא מרכז החיות, וממנו היא מתחלקת לכל עברי הגוף, ולכל עבר יש את התפקיד שלו. ובתורה, אז התורה בעצמה היא המוח, וממנה החיות מתחלקת למצוות שהן כמו האיברים של הגוף. בתור מקור לזה שהתורה היא המוח, אז אדמור הזקן מביא כאן ביטוי מהזוהר, דאורייתא מחוכמה נפקת, התורה יצאה מהחוכמה. עכשיו, המוח של האדם מתחלק לשלושה חלקים. בספירות זה חוכמה, בינה ודעת. כן, החוכמה זה החלק של הרעיונות הראשוניים, לפני שממש מבינים אותם בבינה, והופכים להיות מודעים אליהם, והם אלה הם משפיעים על העשייה שלנו בדעת. האמירה שהתורה יוצאת מהחוכמה, באה לומר בעצם שהתורה מבטאת את הרעיון הראשוני, האמירה הראשונית המקורית של השם, לא רק איזה פיתוח והרחבה שלה, ולכן היא מכילה את החיות המקורית שהשם ברא בה את העולם.